היי, אני נמצא כאן עם המקצועות של חברת מלבורן. זאת חברה אוסטרלית שהתחלנו לייבא ולשווק בשנה האחרונה. מייצרים כלים לעבודה בנגרות מסורתית. אנחנו עובדים איתם בשנה האחרונה בבית ספר משולש נגרים ומאוד מאוד נהנים מהם. והיום בסרטון אני רוצה להתמקד בבלוק פליין ולהראות לכם איך אני מכין אותו לעבודה, משחיז לו את הלהב ומקציע איתו. אני בודק אם סוליית המקצוע הגיעה ישרה ו-90 מעלות. מפרק את חלקי המקצוע ומנגב עודפי שמן שהגיעו עם המקצוע. משחיז על גלגל ההשחזה בשיטת הולו גריינד ושומר על הזווית המקורית של 25 מעלות. בשלב הבא אני משחיז את גב הלהב על אבן 1000 ואז על אבן 8000. לאחר מכן אני עובד על המשחז על אבן 1000 ואז על אבן 8000 ומסיים על אבן 8000 בהסרת הגרד שנוצר. חשוב לזכור לשמן את הלהב על מנת למנוע חלודה. מרכיב בחזרה את חלקי המקצוע ומכוון את פתח הפה לפי עובי הטלטל אותו ארצה להקציע. עובי הטלטל מוגדר בעזרת בורג הכוונון האחורי שקובע כמה הלהב בולט מחוץ לכלי. הזזה של אותו בורג ימינה או שמאלה מאפשרת איזון של הלהב ויצירה של טלטל בעובי יחיד לכל רוחבו. הבלוק פליין הוא כלי מעולה להחלקה ופיניש, יצירה של פאזות, הקצאה של גדע ועוד מגוון פעולות מדויקות ומוקפדות. הוא יושב בנוחות בכף היד ומאפשר עבודה עם יד אחת.